היי אנשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. אני כבר יכולה להיות כאן. היום אני אלמד אתכם איך לבכות או איך להיות עצוב. בקיצור, איך לשחק כאילו אתם בבאסה. אזהרה, זה עומד להיות סרטון די מדכא. בואו נתחיל. דבר ראשון, תחשבו על משהו עצוב שקרה לכם, שקרה למישהו שאתם מכירים ואוהבים. אירוע עצוב ששמעתם עליו וממש תנסו להתחבר לזה בכל פרט ופרט. 2. תשמעו לפני כן מוזיקה עצובה שנוגעת לכם ומרגשת אתכם. 3. תזכרו באירוע משמח שקרה לכם או במשהו טוב שקרה לכם עד כדי כך שגרם לכם להתגאות ולבכות מאושר, אבל תעשו כמובן פרצוף עצוב. תזכרו בדבר המשמח הזה ותעשו כאילו שזה דבר עצוב. מבפנים שמח, מבחוץ עצוב. 4. תעשו דברים שמעציבים אתכם, תלכו למקומות שמעציבים אתכם, כמובן שהכל לפני, כי יכול להיות שאתם צריכים לעשות את זה בזמן אודישן, אז תעשו את תלכו למקום העצוב הזה לפני אודישן, או לפני הופעה, או לפני כל דבר אחר. צילומים או לא משנה מה. 5. תחתכו בצל. אני לא צריכה להגיד לכם למה, אני בטוחה שכולכם יודעים למה. 6. תטפטפו לתוך העיניים טיפות מיוחדות שגורמות לדמעות, וכמובן שבאישור בלבד. 7. תדמיינו אתכם במצב חס וחלילה שאתם ממש לא רוצים להיות בו ואתם לא רוצים שיקרה, אם זה מוות של מישהו שקרוב אליכם, או עזיבת העיר בה אתם גרים, או כל מה שמפחיד אתכם וגורם לכם לחרדה, אם זה חס וחלילה יקרה. אז תדמיינו משהו שלא קרה לכם ואתם הכי מפחדים ממנו שהוא יקרה לכם, וכשאתם חושבים עליו הוא פשוט גורם לכם לזול בדמעות, בים של דמעות. אם אתם לא מצליחים, אז לפחות תיצרו אשליה של בכי ותעשו הבעת פנים עצורה. תקבצו את העיניים ואת הפנים, או שתשפילו את הראש, תורידו אותו למטה, תשימו יד על הפנים, ותעשו כל צרות שנשבר כל הזמן ומיילל. אני מאחלת לכם, כמובן, שתדעו רק שמחות ושתהיו תמיד מאושרים. הסרטון הזה נועד רק ללמד אתכם, שחקנים, איך... נתתי לכם עצות איך לנסות לבכות ואיך להראות שאתם עצובים, כי אני יודעת שזה מאוד קשה לשחקנים וזה גם מאוד מאוד קשה לי. אני מקווה שנהניתם מהסרטון, אם כן, תירשמו לערוץ, ואם לא, אז תכתבו לי בתגובות למטה. שיהיה לכם יום נפלא. ביי!